כל הכוח ורצון מאוד מאוד גדול להביא את הנבחרת הזאת לאולימפיאדה. בהתחלה כן, היה לו הרבה קשיים והוא היה צריך להשפיע ולשכנע. יצאנו לדרך, גרמניה עם הכדור הראשון, בוגר שדומה קצת ללוקה דונצ'יץ' ומאבד את זה, לביא לשתי נקודות, מדיין, יופי של פתיחה של גורלב. היה נעצר ברבע כבר. אבל מאבד כאן את גולי עם הדנק הראשון של המשחק. אגב, בלבדתי עכשיו, בדקתי, זה גלי. גלי? גלי, גלי. יש לי אותו ויכוח עם גיל ברק על, הם אומרים ג'לן ברנסון מדלס או ברונסון. אבל עזוב, נשאיר את זה לשיחות הארוכות שלי ושל גיל ברק היקר. בינתיים שוחמן עם עוד ניסיון, נחסם שם. כדור יהיה של ישראל עם שתי שניות ושש עשיריות לזרוק. לא נגע בטבעת? לדעתי צריך להפס. לא, לא נגע. גיל בני יודע את זה. מקבל, מרים זריקה לשתיים. כדור חוזר של אבי. קח את בוגר בלי בעיות. לטיול בתוך הצבע. אחד מהשחקנים המפתיעים העונה בליגה הלאומית גור לוי, אבל גיל בני כאן לא מצליח להתמודד עם בוגר, שמשחקים חולצה ארוכה, די חריג. עכשיו העבירה על בני, שמסדרת לו זריקת עונשין. נעשה שוב את הבריף הקטן על זריקות העונשין. עבירה בזריקה, זריקה אחת. החל משש עבירות קבוצתיות, כל עבירה זה שתי זריקות. החל מ-10 עבירות קבוצתיות, כל עבירה זה שתי זריקות וכדור. זה עניין שקצת מפריע לי, בכל מה שקשור לחוקים של ה-3-3. אני מבין שיש פה כל מיני עניינים טקטיים וניסיון למנוע משחקנים לעשות עבירות כדי שהמשחק ירוץ ויהיה בקצב יותר גבוה. מצד שני, עבירה שמסדרת לך שתי זריקות, שזה נקודה יותר ממה שזריקה רגילה מסדרת לך, פלוס כדור, אוקיי, אם זאת הייתה עבירה בלתי ספורטיבית. כן, אני מבין מה אתה אומר. זה היה קצת יותר רגיוני. ישראל גם במשחק הראשון, בערב הגמר, צברה עבירות בקצב מאוד גבוה. עדיין עוד לא עשתה עבירה היום, ועדיין לא עושה כזאת. אנחנו פחות מדקה במשחק, 4-2 לישראל, גיל בני עם זריקה מעונשין, ארצי רוצה לעלות על הלוח ועושה את זה. מאוד. כל שחקן חוץ משוחמן. זה התחילה טוב הפעם. עכשיו, במפרט ישראל, 5-2. גלי. עושה לקחת את ארצי פנימה, ומחתיא את הניסיון הזה. עוד שישתחד שם טוב. ארצי מרים את זה לשוחמן, סליחה, ללווי כמובן. לגור לווי כבר עם 4 נקודות, בדיוק כמו הפרש של נבחרת ישראל, שמרגישה את התמיכה כאן של הקהל. בריינט, נעתי עשה שם צעדים, משאיר את זה לגלי, וזה 6-3. יש לנו פה את אירן נטיה, בטירוף מוחלט, מאיגוד הכדורסל. גם אחד מהאנשים המשפיעים פה. לא, כשר נימא. זה 3-3, גיל בן, שם, לוי מחפש שם את ארצי, אבל מאבד, והכדור עובר לגרמנים. יופי. גור לוי בינתיים, ה-MVP עם חטיפה גדולה ואסיסט לארצי. לא, כבר שלושה ישר. זה 7-3, גלי. אוף של עבודה. בוגר, זה 3. אותו לא משאיר לבד. שוחמן על כדור חוזר. מאבד את זה, הכדור יוצא מהרגל של חוקין שוחמן. טיים בריינט חוזר במקומו של גלי. גיל בני חוזר במקומו של ארצי. על הגביים, גביים כאן. פער 7 גסקן, לא ראינו ממנו כלום עדיין, וטוב שכך. יופי של עבודה הגנתית. הגיעת רגל מאפסת את כל הזריקות. ישראל צמודה אליהם. זה גם מאצ'אפ שאין פה בעיית גובה או שחקן פיזי בפנים. מחפשים את הקליעות. אז חילופים להיות קרובים. הגנה מצוינת גם עכשיו. בוגר, זריקה לשתיים קשה. תראו את הזינוק שם של בריינט, איזה ניטור, ובוגר נקלע את זה בלי הרבה בעיות. 7-4. ישראל לא עוצרת, גור לוי. אופי, גור לוי, נהדר היום. אסרטיבי. עושה הכל, יש לו כבר 3 סלים מהשדה ועוד זריקת טונצ'ין, נכון? לא, זריקת טונצ'ין הייתה של גיל בן. בוגר. נכניס את זה לגלי, שוחמן
לא ויתר לו, אבל כאן אולי היה צריך להקריב עבירה לפני הזריקה. 8-5, גיל בני מול בוגר, הרבה יותר זריז ממנו, מנסה לנצל את זה עם קרוס אובר, אבל בוגר קורא, חוטף, נותן את זה לגיא בריינט, לגלי. שוך נחשב, היא מצוינת, ובני היא מצוינת, ובוגר זורק. על סוף שעון, האמת שבוגר עשה כאן טעות גדולה, כי היה מספיק זמן, והיה לו את גלי לבד לגמרי. זה הדיפלקשנז האלה, הנגיעות בכדור שמסיטות את הכדור, כל כך קריטי משהו שהוא קבוצה ששומרת. 8-5, מעט מאוד עבירות בשלב הזה למשחק בגברים. 3 משותפות, 2 לגרמניה. שוחמן, צריכה קשה מאוד לשתיים. יסקר, לגרמנים. לוקח זריקה לשתיים ושם אותה, והנה זה רק נקודה הפרש. הפרש ישראל כבר הייתה ב4. לוי, אין שריקה לעבירה. גסקה חטף שם, בשיניים, או בסנטר. אנחנו עם פסק זמן טלוויזיה. הרבה מגע. בסדר, גסקה מתאושש. שים לב מי מצטרף, גם משפחת ברקוביץ' עם ממיוד קופיוד שהפך לוויראלי אחרי משחק מספר 3 של הרצליה ומכבי תל אביב, יחד עם בנו ניב ברקוביץ' ועם הנכד גם דור שלישי למשפחה. מקווה שידביק את הנבחרת בגן של הווינריות. גסקה מחטיא את הזריקה, כדור שלנו. כדור עובר לישראל. הסיפור עם מיקי ברקוביץ זה שבמשחק השלישי של הרצליה מול מכבי תל אביב, היה שם איזשהו שלב שהוא נתפס בהדשת המצלמה, מגיב לצרכות של הקרוז באותו משחק. לא צריך לציין את שמו, אתה יודע מי זה, ואומר, מה אתה צועק, מה אתה צועק? שבעצם מבטא את התחושות של רובנו אוהדי הכדורסל, בין אם הם אוהדים של מכבי תל אביב אפילו או לא. בינתיים, הוא עדיין על 8-7. נבחרת שלנו סוג של עצירה של צבירת הנקודות של שתי הקבוצות. עוד שוטפת אולי עכשיו כדור גדול של אבי לשוחמן, עבירה עליו, זריקת עונשין, עבירה שלישית של הגרמנים. עצירה לא פשוטה ותפיסה עוד יותר לא פשוטה של שוחמן. שוחמן מדייק בזריקת העונשין, 9-7, ישראל כמעט חוטפת. בוגר, הגנה מצוינת של שוחמן. את ההקרבה שלו יוצא לגסקה, בסך הכל עבירה שנייה. כן, כן. שוחמן נוגע בכל כדור. כל ניסיון כדרור של הנבחרת הגרמנית, הוא נוגע בזה. עכשיו הוא גם חוטף את הכדור ומסדר אסיסט ענק ללווה. פעולה עצומה של יובל זוסמן, אני אומר, של חוקית שוחמן. וכאן לוי נרדם, גסקה משתלט על הריבון, וגם שוחמן נרדם עם מסירה נאיבית מדי. בוגר חוטף אותה. בריינט, עוד נקודה. 10-9. נבחרת ישראל לפני רגע עלתה כאן ל-10-7 עם מהלך מומנטום, אבל טיפה נרדמה, ועכשיו הגרמנים יכולים לעשות שוויון, אולי לעלות ליתרון. גסקה, שוחמן יוצא אליו גבוה, גסקה עובר אותו, וגסקה מחטיא, אבל מצליח להשיג כדור חוזר, ובני עכשיו עם עבירה שלא משאירה מקום לספק. כן. שזרים לשורקים, אז זה למשל שריקה שהיה להם קל. ריין מחטיא. איזה עיבודים מיותרים של הנבחרת שלנו, אלה דברים שלא יכולים לקרות. אבל עדיין, איזה מלחמה.
כאן. כן, על אבי. זריקה טובה של השופט. אין זריקה, פאול לפני, בוא נראה את ההחלטה של השופט. כן, עבירה לפני. תראה, אי אפשר שלא להעריך את הקרבה של ארצי אחרי זה במלחמה להשיג את הכדור. מצד שני, המאמץ הזה שהוא משקיע יכול לעלות לנבחרת שלנו בהמשך. הצעת היד, ראשונה להגיע אליה, מנצחת. שוחמן, עבירה השלישית של ישראל, 4 עבירות גם בגרמניה. שוב נזכיר, עבירה שישית והלאה, זאת אומרת, מעבירה השביעית בעצם, יש שתי זריקות עונשין. אבי שומר רחוק מאוד וגבוה את בוגר, מוציא את זה לגלי, הכדור בורח לו מהיד. כך זריקה קשה מדי כשנותרו עוד 5 שניות על השעון, קצת נכנס למצוקה, אבל שוב... עוד פעם, מסירה לא טובה. הכל במסירות לא טובות, הכל בחוסר ריכוז. הכדור הזה יישאר עכשיו של ישראל? לא. עובר לגרמנים. ראש! תזכה לאיבודים האלה של הנבחרת שלנו. ועכשיו הגרמנים יעשו 7-10. עם המסמץ' הזה של גלי, אלקין. האם הטעויות שלנו? בני לבד לשתיים, מעדיף את ארצי שייתן פה דן, ויקפיץ קצת את הצופים, ודן טוב כזה שהכדור יוצא החוצה שאפשר לנקות מהר אחריו. ישראל! 11-10. ארצי לוחץ את גלי, יסקה מקבל. לוקח, זריקה לשתיים, פגוי לגמרי, במזל מפתיע, אבל אין... בוקס אאוט, ובוגר לא גורם לנו לשלם על זה. בני נאבק שם. בני, מלחמה. ברח בחוץ. הכדור בורח מהרגל של בוגר לחוץ. הרבה מאוד מזל. וגם הרבה מאוד הקרבה. אתה יודע, בסייז אין פה לגרמנים יתרון עליהם. גיל בני אומנם הוא השחקן הכי פחות גבוה מבין כל השמונה. אבל הוא מפצה על זה עם הלב הכי גדול, ועכשיו הוא עושה עבירה תוקפת. עוד איבוד כדור של נבחרת ישראל. זאת של האישה, זריקה לשתיים, פנויה לגמרי של אסקה. תופר, הוא מעניש אותנו, הגרמנים, ביתרון ראשון שלהם במשחק. שוחמן, זריקה לעבירה חמישית של הגרמנים, בכל מקרה זאת זריקת עונשין. ישראל תחדד את המסירות שלהם, ופחות איבודי כדור, ו... הוא יהיה במצב טוב ואנחנו ננצח. של נבחרת ישראל, בואו ננסה לשמוע אותו בעזרת שני. הגבוה בצבע, בסדר, יש נר. מהר לפינה להחליף את שלושה. כל טוב, לא לדאוג עם זה. לא עושים את זה גם הרבה. ועכשיו להתקיף לסל, הלו. כן. יאללה, אנחנו שם, אנחנו שם. קובי, קובי. רוצה לנוח שבי? לא, יש לי עושים. תדע לך ששני מנומסת, אם אני הייתי שדר קווים בסיטואציה הזאת כשאין מאמן, נראה לי הייתי מתחיל לתת להם כל מיני טיפים. טיפים קטנים, שלא לומר הוראות, גורפות. שמרו על הכדור, 5 עיבודים במסירות. ולא בגלל לחץ יוצא דופן של הגרמנים, בגלל חוסר ריכוז שלנו. שוחמן, עם הזדמנות לעשות שוויון. שוחמן. משתמש בה, אנחנו ב-12 לכל, 3:40. ו-5 לשחק. בריינט משאיר את זה לבוגר, שמנסה להחזיר לבריינט, ויש שם עבירה של שוחמן, חמישית גם של הנבחרת שלנו. צמוד, צמוד. גם בעבירות, גם בנקודות. ארצי נרדם שם ומקבל את הבקדור הזה מבריינט. שוב הגרמנים ביתרון נקודה. ארצי צריך לצאת ולנקות. עודות כמה שניות מהשעון, שב לוקח את בריינט חזק פנימה ועבירה על ארצי, זאת עבירה שישית.
עדיין, זאת זריקה אחת, אבל מהעבירה הבאה, כבר שתי זריקות לנבחרת ישראל. הנבחרת עכשיו צריכה להימנע מהעבירה השישית שלה, כי זה באמת הדיל ברייקר של משחקי ה-3-3, מי שנכנסת ראשונה לבונוס וזוכה ביותר זריקות. קצר. גלגל לו פנימה, עוד שזה הלך קצת שמאל, השוויון 13. אופי, הוא מעכב את הגרמנים לצאת. וחטיפה גדולה עכשיו של אבי אחרי הגנה מצוינת של ארצי. ושוחמן, רק שהנבחרת מאבדת את זה, ישר בחזרה, ובוגר זורק לשתיים. מחטיא, עוד כדור חוזר בהתקפה של הגרמנים. גלי, לבד לגמרי, מאמרים פה יותר מדי ומשלמים על זה. קודם גסקין, שזריקה לשתיים, פנויה עכשיו. גלי, אבל גור לוי. מוציא עצבים עם הדנק הזה, ועכשיו חוטף כדור. טוב, טוב. ארצי. נסה לעבור את גסקי, עושה עבירה תוקף ברורה, נתנאל ארצי, מרפק שמאל, וזאת עבירה שישית גם של ישראל. עכשיו כל פאול שולח את היריבה לשתי זריקות עונשין. מבט נוסף לדנק הזה של אבי. אנחנו רואים שבוגר מוותר כאן, כי הוא יודע שאם הוא עושה עבירה, הוא מסדר את תל אביב שתי זריקות, זאת אומרת הזדמנות לשתי נקודות במקום נקודה אחת. שתיים 45 לסיום, לוי כמעט מצליח להשיג את הכדור הזה, אבל הוא יישאר של הגרמנים עם 7 שניות לזרוק. הכי חשוב, כמו שאתם יכולים לשמוע אולי מאחורינו את הצעקות, בלי לעשות עבירות. והנה. שוחמן! שוחמן עם... יש לו יתרון גובה בפנים. עבירה. עבירה על בריין, שעושה אותה על שוחמן, וזה שתי זריקות עכשיו נבחרת ישראל, שיכולה לעלות ליתרון. בואו נתחיל בשוויון, שיקלה את הראשונה. עכשיו המשחק הזה, במיוחד בגלל כמות העבירות, זה מאוד יכול להיות שזה יוכרע על האחוזים שלנו מהקו. ואם חוקין שוחמן עומד בלחץ, שנותרו עוד 2.5 דקות לשחק. כדור ראשון טוב, שוויון 15. שוחמן לכדור שני, בחוץ, כדור חוזר של גיל בני, דווקא גיל בני, כמעט מאבד את זה, שוחמן, מסתבך ומאבד, עיבודים, הורגים את הנבחרת שלנו, גלי עם האליופ, קל מדי, נקודה הפרש לגרמניה, בני, דרך. דרך אבל, מה יש פה? לא יצא, הוא צריך לצאת עם שתי רדליים. זריקה מוקדמת, כן, דרך על קו השלוש, זה אומר לא פינה לגמרי. כן. זו זריקה לא חוקית. והכדור של הגרמנים. נבחרת ישראל, אם תפסיד את המשחק הזה, זה רק בגלל חוסר ריכוז. כן. גסקה. זה הפוש האחרון שצריך עכשיו. גסקה מחטיא. עוד הזדמנות לגרמנים. גלי לבד לשלוש, לוי יוצא. גלי עם זריקה וירטואוזית שלא נכנסת. מה זה, שוחמן, מה זה? אני לא מבין את קבלת ההחלטות של הנבחרת שלנו. שתי דקות לשחק. שוחמן הוא גם לא כזה איש לשוט, לא כזה שיצא בסטפבן ויקח את הזריקה הזאת. והעייפות, העייפות כנראה משחקת תפקיד. צעדים של בוגר, אין שריקה. גסקה מול ארצי. הולכים פנימה, גלי, הגנה טובה של שוחמן. כדור חוזר, תראה גופות עפות שם באוויר, וישראל עם הזדמנות נוספת להשוות, אולי לעלות ליתרון. איזה דרמה. ארצי, עושה שוויון 16. דקה 38 לשחק. אנחנו עם פסק זמן אולי, שם נבחרת גרמניה. ביקשו? כן, ביקשו פסק. שוויון 16. הרבה מוטיבציה. שמענו זה מקצועי.
שפואנטה מסוימת. אל ישראל! הקהל פה עושה את שלו, זה בטוח. מתחם מלא עד אפס מקום. כולם דוחפים את הנבחרת שלנו. השאלה אם זה יהיה מספיק. שתי עבירות בבונוס. ויש לנו כאן... לא שרק, עבירה טכנית. עבירה טכנית. בגרמניה. לבריינט. לא יאומן. שיפוט ביתי רצינו, קיבלנו אותו. שוכה. בענק. שוכמן מנצל את זה. טוב, עדיין צריך חצירות בהגנה. נבחרת ישראל מובילה 17-16. בחסות השופטים עכשיו. יסקל. מנער מעליו את ארצי, אבל לא ממש מצליח. ארצי חוסם. שוכמן. זה מה שהוא צריך לעשות. תן את זה ללווי. יופי, יופי. נוכיח יכול להיות. יופי, גם ארצי. למה? ארצי חוטב, אבל לא. יש פה שריקה של השופט. הוא הפריע לו לצאת מהחצי עיגול שמתחת לסל. הכדור הזה עדיין יהיה של הגרמנים. ישראל ביתרון שתי נקודות, דקה 19. נזכיר, מי שתגיע ראשונה ל-21 מנצחת, או מי שתוביל מן הסתם. כשהזמן יעבור. בוגר. דקה לשתיים יכולה לעשות כאן שוויון. גרמנים מחפשים את זה דרך גסקל. מכניס כדור מצוין לבריינט שמחטיא, אבל הוא נמצא שם לבד לגמרי, והוא מתקן את עצמו. זה 18-17, צריך להיזהר עכשיו לשמור על הכדור. בני, לבד לשתיים, בני, מחטיא. גרמניה עם הזדמנות להשוות, אולי לעלות ליתרון. גסקל רוצה יתרון, גסקל מחטיא. לביא, הוא נתן גבוה גבוה לכדור החוזר. יוצא, מנקה והולך לסרלמות. שוב יתרון שתיים. בריינט, על בני, שריקה לעבירת מגן, יש סל, יש עבירה, בריינט יכול לעשות... אין סל, לא, אין סל. אין סל, השופט פוסל את הסל, אבל עדיין יש שתי זריקות לבריינט, שזה המזל, כי אם היה כאן סל בעבירה, זה אומר 19-18 פלוס שתי זריקות לגרמנים שיכולים... להגיע לעשר, היו יכולים להגיע. להפוך את התוצאה, כן. במקום רק שתי זריקות שיכולות לעשות שוויון. איזה דרמה, כמעט כולם כאן על הרגליים. בריינט זה כדור ראשון, לא מתבלבל. עומד בלחץ. פחות מ-44 שניות לשחק. זה אומר לפחות 4 פוזישן. כדור שני של בריינט בחוץ, כדור חוזר של אבי. עם יכולת גדולה כאן עכשיו בדקות. זאת עבירה עכשיו, הלך לקו. ארצי ביתרון, פיזיות וגובה, לא לזרוק. ארצי לוקח את גסקה וארצי עושה 20-18 לישראל. ישראל צריכה עוד נקודה כדי לעלות לאליפות אירופה. ושוכמן מצליח לחטוף את הכדור הזה. לא לזרוק, ללכת לצד. שוכמן נותן את זה לארצי. ארצי מחטיא. גרמניה יכולה לעשות שוויון עם שלשה. גסקה רוצה זריקה לשתיים, לוקח אותה בחוץ. כדור חוזר של בריינט. גלי לשתיים. גלי מחטיא, כדור חוזר מגיע לגסקה, עבירה לטובת ישראל. של מי? כדור! עבירה של בריינט על חואקין שוכמן שילך לקו, ועם זריקה אחת מוצלחת מתוך שתיים, יסדר לנבחרת ישראל כרטיס לאליפות אירופה. כולם כאן על הרגליים עכשיו, כולל צוות השידור. רק שכשאתה עומד על הרגליים זה קצת מסתיר לאנשים. אתה רוצה לעמוד על הכיסא? חואקין שוכמן על הקו, בשתי זריקות, בריינט עצבני, בצדק, גם קיבל טכנית, גם לקחו לו פאול צהל. שוכמן מהקו, יש לו! נבחרת ישראל מנצחת את גרמניה, ומעפילה לאליפות אירופה, בטורניר השלוש על שלוש, מול הקהל הביתי, מול מתחם מלא באוהדים ואנשי כדורסל שהגיעו לכאן.